על תיקון 8 לתמ"א 1 שמעתם? המדיניות החדשה לניהול נגר מחייבת לשלב אמצעים לניהול נגר בתחילת תהליך התכנון, תוך התבססות על נתונים הידרולוגיים ושימוש בכלים מגוונים לניהול וניצול מיטבי של הנגר העירוני. המדיניות מבטאת תפיסה כוללת של ניהול נגר, בכל רמות התכנון ובכל הליכי התכנון והבנייה. אז איך מיישמים את המדיניות החדשה בפועל? שימוש יעיל בשטחים פתוחים ציבוריים מאפשר ניהול נגר בהיקף משמעותי. נכון יהיה, כבר בשלב התכנון, להקצות שטחים ייעודיים לקליטת נגר מאירועי קיצון. הפניית הנגר לשטחי השעיה מקל על עומס התשתיות בזמן אירועי גשם קיצוני. בנוסף, מייצר תועלת כפולה לתפקוד השטח לרשות הציבור. שילוב של אלמנטים מחלחלים במרחב. בעבר היו שטחים רבים של קרקע טבעית שהיו סופגים את המים או סתם אפילו משאים אותם. היום, במרחב העירוני, רוב השטחים מכוסים באספלט או בטון שאוטמים את פני הקרקע ומונעים ממי הגשמים לחלחל אליהם. פתרונות כמו ארגזי חלחול, תעלות שתילה, גינות גשם, בוראות החדרה, מאפשרים למים להיספג בקרקע ולא להגר ברחובות. לגגות סופגים יש תועלת כפולה. קודם כל, הם קולטים את מי הגשם, מעכבים ומפחיתים את עוצמת זרימת המים מהמרזב אל הניקוז העירוני. בנוסף, שכבת האגרגטים והצמחים על גג הבניין תורמים לוויסות טמפרטורת המבנה בקיץ ובחורף. שילוב של בריכות חורף או מקווי מים זמניים בתוך השטחים הציבוריים אליהם מתנקזים מי הנגר, מפחיתים ומווסתים את העומס על מערכת הניקוז. בריכות חורף הן מקווי מים עונתיים ולהן אקולוגיה ייחודית. הן אוגרות מים ויכולות להיות בעלות נפחים משתנים. בתכנון נכון הן הופכות לחלק מהנוף העירוני ומשמשות כמוקד פנאי בטבע. זכרו, האמצעים היעילים ביותר לניהול נגר מתבססים על תכנון מוקדם. ככל שנקדים ליישם את המדיניות, נוכל למנוע את השיטפון הבא ולשפר את חיינו ברמה המקומית והלאומית.